כן, אתם שומעים את בית הבובות באחד השירים המרגשים, באמת מזכיר לי גם את התקופה הזאת למעני. שלום, דודי פטימר, כתב מעריב וחוקר הזמר העברי, מה שלומך דודי יקרי? מעולה, אבי, מה שלומך? בסדר גמור. תספר לי, תשמע, אני שמעתי את הסיפור הזה, את האלבום הזה שלהם, היחיד הראשון. מדפים, אני... כן. מדפים? כך כן, קראו כן, לו? כן, מדפים, זה שם האלבום. יפה, אז אני שמעתי אותו, עבדתי עם חבר'ה שצעירים אני בכך וכך שנים, ו... ונסענו יחד ברכב, מישהו שם את זה באוטו, ואני אמרתי, יא, מה זה? מאיפה זה? מי אלו? ואז הוא אמר לי, תשמע, זה חבר'ה שכתבו את השירים האלה, הקליטו איכשהו, נסעו לדרום אמריקה, והם בכלל לא יודעים שהם מצליחים בארץ. זה נכון הסיפור הזה? כן, שמע, למעשה בית הבובות זה אולי ההרכב הוויראלי הראשון לפני שהיה, לפני שהיה את העידן הוויראלי. אז לא היה בתקופה היא, ב-2005, 2004, תחילת שנות ה-2000, לא היה, אתה יודע, אינסטגרם, פייסבוק, כל הדברים האלה. אני לא יודע אם היה יוטיוב אפילו, ולמעשה הלהקה הזאת התפרסמה מפה לאוזן, שזה משהו די מטורף, ללא הרדיו, בתקופה הראשונה כמובן, ללא תקשורת. הם יצרו שירים ככה, אמיר עטיאס ואיתי שיף, יצרו שירים בקרב החבר'ה ככה, שירים שהם יצרו ביחד, הופיעו קצת, הקליטו באופן פרטי, דרך חבר שעזר להם לממן אולפן בקיבוץ העוגן, ונסו לטיול הגדול, כמו שעושים אחרי צבא. ואת הקסטות, אז היו קסטות, הם הקליטו רק 10 עותקים של קסטות, וחלקו לחברים. ואז הקסטות, כמובן שקסטה אז היה טייפ שאפשר להקליט. היה לך שני, היו טייפים שיכולת להקליט מקסטה לקסטה. נכון, היה כזה שניים, נכון, נכון, נכון. נכון, תקופה היא, אני מדבר איתך על ימים שאנחנו היינו, לא רוצה להיזכר כמה אנחנו בגיל. אז היו מקליטים את הקסטות, וזה עבר מקסטה לקסטה לקסטה, ופתאום אנשים התחילו להעביר את זה מיד ליד, מדרום אמריקה ובחול, ואז זה הגיע גם לארץ, הישראלים שחזרו, ופתאום הלהקה הזאת הפכה להיות שם מדובר בלי שהם ידעו בכלל. הם חזרו מהטיול, פתאום קיבלו איזה טלפון ללכת להופיע בברבי, ובום, סולד אאוט. אז אנחנו מדברים אבל לפני 15 שנה, איפה הם היו מאז? למה לא עוד? שמע, הם הוציאו אלבומים, הם הוציאו שיר לפני שבוע עם רותם כהן. אוקיי. אחד עם דולי ופן, הוציאו עוד כמה אלבומים, הם הוציאים שירים לאורך השנים, ודווקא כשאני דיברתי איתם הם אמרו שהם... אותו עומדים להוציא עוד דברים חדשים. הלהקה הזאת לא נעלמה אף פעם. תגיד לי, אתה כחוקר זמר, ואתה מודע לזה שזה נשמע מאוד בתולי, העיבודים הם מאוד מאוד בתולים, הם לא, זאת לא הפקה בומבסטית. אתה חושב שזה היה נשמע ככה גם היום? אני חושב, דבר ראשון, אני חושב שזה סוד הקסם, כי הם, בתקופה הזאת שהם הקליטו את זה, הם לא נגעו במה שאתה שומע עכשיו, כן. וכאילו מה שהשמענו, זה למעשה הסקיצות. הסקיצות זה מה שיצא את האלבום, לא הלכו לאולפן מקצוע, אחרי זה כבר... זה קסום, אתה יודע, כי זה אמיתי, זה אותנטי. היום אני משער ש... לאומן, אם אני שואל תמיד אומנים, האם בדיעבד היית משנה משהו באלבום? אז בוא נגיד שהם אמרו לי שלא. כי אתה יודע, זה חלק מהקסם, אבל היום בטוח שזה משתנה. כי אנחנו בדור שהפופ יותר בולט, וההפקה יותר בומבסטית, וכל מיני אפקטים, וכל זה. זה עניינים, זה עניין של זה. זה עניין של תקופה, כאילו. אני חושב שהיום אולי זה לא היה עד כדי כך עוזר. שזה לא היה, אולי זה לא היה עובד ככה, אני לא יודע אם היום כאלה שירים היו מצליחים כל כך, כי אנחנו בעידן אחר, אבל תשמע, אני שומע את סיגפו עכשיו ברקע, אני שומע, אני קורא ואני ממש מתרגש. כי אלה שירים יפים, זה מלודיה, הם שמו דגש על המלודיה, והיום פחות שמים לב למלודיות במוזיקה. יש כמובן דברים יפים, אבל יש גם פחות דגש על הטקסטים, פחות דגש על הלחנים. ואז היה מספיק שהלחן החזיק את השיר, הלחן והמילים. היום ההפקה מחזיקה את השיר, אתה מבין? לא בהכרח יכול להיות לך מילים ולחן גרועים, אבל ההפקה כל כך טובה שאתה בכלל תתעלם מה... אתה תחשוב שזה שיר טוב, למרות שבעצם אין בו כלום.
בגלל ההפקה. כן, זהו, לפעמים ההפקה, הרעש והצלצולים, זה הכל. ופה המלודיות, התמימות הזאת, לא יודע, זה נשמע ראשוני וכל כך כל כך יפה. זה הבדל בין הרכבים, אבי, זה הבדל בין הרכבים שמחזיקים זמן לבין הרכבים שדוחים אחרי שנה, שנתיים. אוקיי, אז אני ממשיך לאהוב אותם ואני אמשיך להזין להם, ואני מציע לכולם לקרוא את הסיפור המופלא הזה במעריב, במוסף סוף השבוע של מעריב, מחר. דודי פטימר, תודה רבה לך על ההזדמנות שנתת לי להשמיע את שני השירים האלה. תודה רבה לך, ביי. תודה לך, ביי.